שלום, אורות התשובה, פרק י"ד ב', א'1 קראנו? לפעמים, על ידי מה שמתאמצים להיות מדובק ברוחניות עליונה. מתרוממים כל כוחות החיים הרוחניים למעלה, עולם המחשבה העליונה, והגוף נעזב מן הנשמה. ועל ידי זה המידות הרעות שולטות בו. אדם הוא עוסק ברוחניות עליונה, לומד דברים עמוקים מאוד, ספרי אמונה עמוקים, ברוך השם. מתאמץ להיות שייך לאותו עולם עליון, כן, מתאמץ מאוד, חושב דברים רוחניים, לא, אנחנו שמחים מאוד. אדם מתאמץ להיות מדובק ברוחניות עליונה. מחשבות עליונות, רגשות עליונים, רצונות עליונים, דבקות בשם, מתפלל בכוונה, אבל, ומתרוממים כל כוחות החיים הרוחניים למעלה בעולם המחשבה העליונה. נו, טוב מאוד. טוב מאוד שהוא לא חי בעולם קטנוני, אלא בעולם העליון, נשגב, נפלא. אבל מה הבעיה? והגוף נעזב מן הנשמה. למעשה, הוא לא מתנהג כך. כי להזיז את הגוף, אצלו זה יותר קשה. הגוף הוא כבד, הוא תפוס ביצרים, בחומריות, הוא לא מצליח להזיז את הגוף, הוא מצליח להזיז את המחשבה. יכול להיות גם מצב הפוך, של אדם את הגוף מצליח להזיז, ברוך השם, מתנהג יפה, הכל, מצוות, אבל הוא לא בשביל מחשבות נשגבות, זה לא בשביל. יכול להיות אדם שהוא לא, לא זה ולא זה. הוא נמוך בהתנהגות שלו, הוא נמוך במחשבות שלו. יכול להיות אדם שהוא גם זה, גם זה. גם מחשבות עליונות, גם מעשים עליונות טובים וחשובים ומוצלחים. לכן כתוב לפעמים. זה לא קורה תמיד, זה יכול לקרות. הגוף נעזב מן הנשמה, ועל ידי זה המידות הרעות שולטות בו. נוצרת באדם הזה סתירה פנימית בין העולם העליון שלו, המחשבות שלו, השאיפות שלו, ובין העולם המעשי שלו. שיש מידות רעות. אולי המידות הרעות האלה לא כל כך מזיקות, כי סך הכל הוא קשור לרוחניות עליונה. אבל בפועל יש פה מידות רעות. יש מעשים רעים, יש מידות רעות. מידות זה תכונות נפש. יכול להיות אדם עם מידות רעות, אבל הוא מתנהג יפה. איך זה נקרא? הכובש את יצרו. הרב המסביר, בשמונה פרקים פרק רביעי, הכובש את יצרו, הכובש את טיבו. גם יכול להיות להם. אדם עם מידות טובות, והוא מתנהג לא טוב. למה? לחץ, חברה,
מידע. איך קוראים לזה? לא מתאים לך. לא מתאים לך. אבל הוא עושה. פה המידות הרעות יכול להיות שהן לא כל כך מזיקות. כיוון שסך הכל הוא כזה אחוז בעולמות גבוהים. אבל על ידי זה מידות הרעות שולטות. כרגע הוא לא עושה. עכשיו, מה שאתה אומר. אחר כך, שההסתכלות הרוחנית העליונית, העליונה, נגמרת. הוא הפסיק. הוא היה בישיבה, הוא בישיבה, הוא טעם עולמות עליונה. גמרנו, הוא עזב את הישיבה. או שהוא בישיבה, אבל ההתלהבות הזאת הסתיימה. וכוח החיים חוזר לרגילות שלו. הוא חוזר למצבו הקודם. שאין לו כבר הסתכלות עליונה. מוצא את הנשמה, את הגוף, שבור בקלקולי תכונותיו. כי הגוף הוזנח. הגוף לא טופל. העולם המעשי לא טופל. רק העולם המחשבי. ומתחילה מלחמה פנימית גדולה ומסוכנת. מלחמה בין היצר הטוב, יצר רע. כי היצר רע צבר עוצמה. יש מלחמה. מסוכן. אז זה מסוכן. אולי יצר הטוב ינצח. אולי יצר הרע ינצח. מה נעשה? מה נעשה? נלחם. אבל הוא הכניס את עצמו לבוץ. אז מה? אז אסור להתאמץ להיות מדובק ברוחניות עליונה? רגע, נענה. אבל קודם תבין מה קרה. כיוון שהוא טיפס אל התקרה, הוא הזניח מה שקורה למטה, באישיות שלו. אז מה אתה מציע? בשביל כך צריכה התשובה. למחפת זיכוך המידות להיות קודמת לעיה הסתכלותית. לפני שאתה לומד דברים עליונים ונשגבים, הוא מושך את עצמו כלפי מעלה, צריך לעשות תשובה. כן? אבל איך בן אדם יורד מההסתכלות הרוחנית העליונה? זה כאילו לא רגע שאתה מבחונה אותה הסתכלות רוחנית העליונה? לא. זה היה מתאמץ. כתוב בתחשור הראשונה, מתאמצים. התלהב, עשה מאמץ, והוא חזר. לפעמים כן, לפעמים לא, לכן ידעו, לפעמים. המדרגה הזאת היא לא כל כך תואמת אותו. כשהרי יש לו מידות רעות, אז יש איזו סתירה באישית. שהוא מדבר גבוהה, חושב גבוהה, אבל למעשה הוא למטה. אולי הוא לא שם לב לזה. אולי זה לא במזיד, לא מאשים עם אף אחד. אבל הוא מפסיק, לפעמים. אז יש לו מלחמה פנימית, אז מה הפתרון? לפני העלייה ההסתכלותית, צריך לעשות תשובה. לתקן את מעשיו ולתקן את מידותיו. עם חפץ זיכוך המידות. כי צריך לעשות תשובה על המעשים הרעים, צריך לעשות תשובה על המידות הרעות. איך אדם יכול לתקן מידות? שאלה טובה. מעשה. גיבור כובש. אבל מידה רעה. מה זה מידה רעה? אני בעל תאווה. כל הכבוד. אבל יש לי תאווה. אני נורא אוהב לאכול. אני נורא אוהב
לכעוס. אני נורא אוהב כבוד, אני רואה נורא נשים, אני רואה נורא, אני רואה, אני כזה. אז יש לי מדרות. אני מדבר. אז אני יודע איך אפשר לתקן מעשים. פרח חופשית. איך אפשר לתקן מידות. איך אתה יודע שאפשר להקין מידות? כי הקדוש ברוך הוא ציווה שצריך מידות טובות. ואם הקדוש ברוך הוא ציווה, אז זה מה שזה אפשרי. הקדוש ברוך הוא לא מצווה דברים בלתי אפשריים. זה אפשר לי. והלכת בדרכיו, מידות טובות. מה הוא רחום? סימן שאפשר לתקן מידות טובות. אבל איך? איך? בהדרגה. אי אפשר לקפוץ, זה לא קיים. אלא אתה נורא אוהב לאכול כל יום 40 סוכריות. 39, 38. אתה נורא כעסן, כמה פעמים אתה כועס כל יום? 10. יהיה 9. תיקון מידות, זה לא מנהרים. אני רוצה להיות חזק, להרים 100 קילו. כמה אתה יודע להרים היום? 15. שבוע הבא 16. אני רוצה לרוץ מהר. אז תרגיל. ככה במובן הרוחני. לכן לא כתוב זיכוך מידות, כתוב חפץ. אני רוצה. אני רוצה ואני משקיע בתיקון מידות. יש ספרים לתיקון מידות? בוודאי. ספרי מוסר. מסילת ישרים, מוחות צדיקים, ושערי תשובה, ועוד. המספיק לעובדי השם, חובת הלבבות, ועוד. ספרי תיקון מידות. מרחות, מדויקות, מסודרות. ספר תיקון מידות הנפש של רבי שלומי גבירול, יש. ספרי תיקון מידות. ספר אותה תשובה, שחר. אדם כאילו שבמצב כזה הוא צריך להזיר את עצמו מידי אדם. לא צריך לנזר, אבל הוא צריך לדעת שהוא לא שם. הוא לא מיל. ללמוד, מותר ללמוד הכל. מותר ללמוד על אברהם אבינו, אני חייב גם ללמוד. אבל לא לחשוב שאני אברהם. לא, איך קוראים לזה? לתפוס מלאכים. והוא, לא מדובר פה שהוא לומד. הוא מדובק ברוחניות עליונה. אבל זה לא תואם את המדרגה שלו. לכן זה חייב ליפול בשלב מסוים. אז צריך קודם לעשות תשובה. ואז מכשירים איזה צד של מגע בין הגוף אל הנשמה. מגע. זה לא שכבר אני יכול להיות מחר ברוחניות עליונה, קצת. כי גם הגוף מתוקן. אני הולך במקביל. תיקון מידות, לימודים עליונים. עדיין, הלימודים עליונים לא יכולים לרוץ הרבה יותר מהר מתיקון מידות. אני יכול מחר לקרוא את הספר, את מסילת ישרים פרק כ"ף. וב על מידת הקדושה ולהרגיש שאני קדוש. ובאותו זמן במקביל אני מלא תאווה וכבוד ותאווה. אבל מה גם מסוים? שהדברים העליונים שאני עושה, שאני לומד, הם עוזרים לי לתקן שלב שלב מידותיי. אז את
מה זה בא לתקן? מידות רעות. לא, לא. כל אדם יש לו מידות רעות. או יש לו מידות טובות, אבל יש עוד יותר טובות, יותר טובות, יותר טובות. יש לו מידות טובות, לא רק טובות. אבל זה עוד לא במסילת ישרים פרק הבא. זה רחוק מזה. צריך להתאמץ, לעבוד קשה, לתיקון מידות. ובמקביל, אפשר ללמוד דברים מדויקים. אבל זה לא פול גז ניוטרל. זה שאלת השאלות, אבל אדם, אין מה לעשות. הוא חייב להכיר את עצמו. איך קוראים לזה? חשבון נפש. חשבון הנפש מתחלק לשני חלקים, לא מזה תשאר. מה צריך לעשות? מה אני עושה? לאור מה שצריך לעשות, אני בודק. כמובן, חשבון נפש בלי ככה לא בלי סרק. לא לרמות את עצמו. חשבון נפש אמיתי. אז אדם יודע איפה הוא עומד. צריך חשבון נפש כל יום. כל יום יש שעשו חשבון נפש 3 שעות, שעתיים, שעה, חצי שעה, חצי שעה, רבע שעה. שגם כולל איפה אני עומד. עכשיו אתה ברור, חשבון נפש זה מדכא. כי אני אומר לעצמי, אתה לא שווה. ההפך. מה שמדכא זה העוון. חשבון הנפש הוא מדכא, הוא מתאר. אומנם חטאתי פשעתי, אבל עכשיו, בעזרת השם, אני מתאמץ, וכולו, הוא פותח דף חדש. הוא מרגיש טוב. אם כן, אז מכשירים זה צד של מגע בין הגוף אל הנשמה, גם בהתעלות העליונה. אני יכול לעסוק ולהידבק ברוחניות עליונה, כי זה לא פולגה, זה נטרל. זה מושך אותי קצת, עוד קצת, עוד קצת, מידות טובות. כן? בעצם מה שהרב מתאר בשביל כך צריכה היא התשובה, זה איך לא להגיע למצב שתואר בתחילת הפסקה? זה להקדים תרופה למכה כאילו? כן. אם אני עושה את זה, יש מגע, ואז הגוף לא נעזב, ואז מידות רעות לא שולטות, ואז לא מתחילה מלחמה מסוכנת. לכן, בשביל כך, הוא אומר, בשביל כך, מה זה בשביל כך? כדי למנוע את הבעיה הזאת. ג' כשבאים לשוב בתשובה צריך לדעת שאין שום עניין בדבר. אדם יש לו בחירה חופשית. הרמב"ם אומר בהלכות תשובה פרק ד' יש שכופרים בבחירה חופשית. יש גורל, יש אל, יש אלים, יש כוכבים, יש מזל מאדים. בשפה מודרנית יש השפעות סוציולוגיות חברתיות, יש השפעות פסיכולוגיות, פסיכואנליטיות, יש מבנה המוח, יש הרבה גורמים שמטביעים חותמם על התנהגות הזאת. תשובה, לא נכון. אדם עובר חורים לעשות משהו. מה, אז אתה מתעלם מכל הדברים האלה? אני מתעלם. הדברים האלה משפיעים, אבל לא קורה. ודאי שמשפיעים. ודאי שהחברה משפיעה. ודאי שאירועים פסיכולוגיים ועד גיל 3 משפיעים, אבל הם לא קורים. ודאי שהרגלים הרעים משפיעים, הם לא קורים.
אדם הוא בן חורין. זה יסוד כל התורה כולה, אומר הרמב"ם. כי אם אתה לא בן חורין, יש אפשרות לצוות אותך, עשה אל תעשה, אני לא בן חורין. אפשר להניש אותי, אפשר לתת לי שכר. אדם סובך חופשי. הכל, לא כתוב בגמרא בחירה חופשית ולא בתורה, כתוב במילים אחרות. הכל בידי שמיים, חוץ מרצון. אתה עני, אתה עשיר, אתה מוכשר, לא. אתה חכם, לא. אתה עם כוח גופני, לא. כל זה בידי שמיים. יש דבר אחד שלא בידי שמיים, להיות שם. להיות טוב או לא להיות טוב. כשבאים לשוב בתשובה צריך לדעת שאין שום נניה מניה בדבר. אם הוא אומר לדעת שאין מניה, סימן שיש אנשים שחושבים שיש מניה. אני לא יכול, אני לא מצליח, זה בלתי אפשרי וכן הלאה. לא נכון. אתה יכול. אפילו אותם כבדה לדברים. המעקבים את התשובה ברמב״ם, היין רמב״ם יכול תשובה פרנדלת. רשימה ארוכה. 24 דברים מעקבים את התשובה. למשל, התרגל, כן, התרגלות, התמכרות. למשל, מחצה את הרבים. למשל, לא אוהב לדברי חכמים, ועוד ועוד ועוד. מה שאתה רואה? הרמב"ם אומר, יש דברים שמעכבים את התשובה. נכון? תכף, כשמבקשים ובאים לשוב אליהם, שוב אין המעכבים. הרמב"ם עצמו אומר, מעכבים אבל לא מונעים. אמרנו בהתחלה, בוודאי כל הגורמים האלה משפיעים, משפיעים, אבל לא קובעים. מעכבים, נכון, אבל לא מונעים. עושה יותר קשה, נכון, אבל לא בלתי אפשר. אין שום דבר עומד בפני התשובה, שום דבר. כן? הרב כותב פה שאינם מעכבים בכלל. בכלל. כשמבקשים ובאים לשוב אליהם שוב אינם מעכבים. הם לא מעכבים. אז מה שהרמב"ם אומר על 24 ש... הרמב"ם אומר שהם מעכבים, ובסוף אומר הם לא מונעים. לא, אותו דבר. הם באמת מעכבים, אבל אם אתה מאוד רוצה, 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 זה כבר לא מעכב. למשל של בעל שם טוב, אחד הוא מחפש את המלך, הולך הולך, אבל יש קיר, נתקע, לא אכפת לי, מטפס על הקיר, קופץ, מסתובב, אין קיר, אין קיר, חשב שיש קיר, כשהחליט להתגבר על הקיר, אין קיר, הולך הולך, יש תהום, לא אכפת לי, רץ קופץ על התהום, מסתובב, אין תהום, יש גדוד, בחיירי, לא אכפת לי, קופץ על הגדוד, לוחם ממה זה, עובר, אין גדוד. כלומר, כשאדם מחליט שהוא יעשה, הכל פתוח. יכול להיות קשה, לא אמרנו שלא, אבל פתוח. היה רב אחד, קראו לו, היהודי הקדוש. רבי יוסף יצחק מפסיס. למה קראו לו יהודי הקדוש? כי פעם גוי ראה אותו אמר, זה יהודי קדוש. אמר, למדתי איזה מיגלון. הלכתי בדרך, ראיתי עגלון. עגלה שפוכה על הכביש. אמר לי העגלון, בוא תעזור לי להרים את העגלה. אמנם יש לי שרירים. אבל הרים עגלה של 2 טון. זה סיפור. אמרתי לו, אני לא יכול.
הסתכל לי בעיניים, אמר לי, אתה יכול, אתה לא רוצה. אמרתי, נכון. הוא לקח קרש, דחף תחת העגלה, הרים מילימטר, אמר לי, דחוף. דחפתי קרש תחת הקרב שלו, הרמתי רזים לדחוף. היינו מחדירים. בסוף, העגלה הייתה. אמרתי, כשאמרתי לך, אני לא יכול. אמרת לי, לא נכון, אתה לא רוצה, צדקת, איך ידעת? לא ניסית. ברגע שניסה הוא יכול, מה אומר הרב קוק? נכון, זה מעכב. לעולם לא אצליח, איך אוכל לעשות תשובה? אני מכיר את עצמי, כבר החלטתי 20 פעם לעשות תשובה, ונכשלתי 21 פעם. מה, באמת, נו, לא, עצוב מייאש. תנסה, תחליט שאתה עושה תשובה, ותראה שזה אפשר. זה לא מעכב. אלא האדם מכניס לעצמו בראש שזה בלתי אפשרי, אז זה בלתי אפשרי. זה בפסקה דלת אחד. בעמוד הבא, עיקר הנפילות באות מפני שאינו מאמין בקלותה של תשובה. הוא חושב שזה בלתי אפשרי, אז הוא מרים ידיים לראש. לא נכון, זה קל. לא קל לעשות תשובה, להגיע למדרגה העליונה נשגבה. אבל התחלת התשובה, זה קל. ואין לבטל שום נטייה של תשובה. לא קטנה שבקטנות, מי יש שפלותה, לומר שאין הרעיון הקטן ראוי לפי מידתו שאדם יש לעצמו ולא את הרעיון יותר גדול, לומר שהוא גבוה יותר מרחוק. פעמים אדם מזלזל. מה אני אעשה תשובה בדבר הקטן הזה? זה לא לרמתי. או שאני צדיק עליון, או שאני עוזב את הכל. מה דברים קטנים? אני לא... לא נכון. גם דבר קטן הוא שווה הרבה. אין לבטל שום נטייה של תשובה. לא קטנה של הקטנה. הרעיון הקטן ראוי לפי דעתו שלנו משאר את עצמו. זה קטן עליי. ולא את הרעיון היותר גדול לומר שהוא גבוה יותר מערכו. זה גדול עליי. לא. כי הכל עולה ומצטרף יחד לקומה שלמה ועולם מלא של תשובה. כל פירור של תשובה, זה מצטרף. אין דילוגים. למדנו בהתחלה. תשובה דרגתית. עוד פירור של תשובה. תשובה קטנה, קטנה. עוד גרוש, עוד גרוש. חשבון, פרוטה לי, פרוטה עם מסתרח בגדול. תשובה עליונה, תשובה עליונה. אבל אני לא מתאים לתשובה עליונה. קצת, פירור, פסקה קודמת. איזה מגע, איזה התלהבות, איזה התרוממות. זה מצטרף, מצטרף, מצטרף. נמשוך, נמשוך, נמשוך. שהוא יקר, גדול וקדום מכל העולמות האחרים. תשובה זה דבר כל כך יקר, שגם פירור של תשובה זה שווה מיליון. תשובה זה יהלומים. גם יהלום קטן, יהלום קטן, אני לא יודע, מילימטר, הוא שווה, הון עתק. התשובה היא יקר, דבר יקר. עולם יקר, גדול, ענק, הופך את כל ההוויה, כל היקום, כל המציאות בעייתית, כל אדם בעייתי. אז זה תשובה, הכל יפר לגן השם. וקדום, תשובה קדמה לעולם. הנה למטה בערות, תשובה קדמה לעולם, אין צריך. מה פירוש תשובה קדמה לעולם? ההבנה הרגילה של תשובה היא שאדם עשה עבירה, תתקן, יש שריפה, כיבוי שריפה. אבל זה הרבה יותר עמוק מזה. כי קדוש ברוך הוא ברא העולם. וארץ את התוהו ובוהו וחושך על פני תהום. הוא ברא עולם נפול.
הוא ברא עולה אדם יצרי. אז מה יהיה? אבל הוא ברא כוח להיחלץ מאותו מצב. זה כוח התשובה. בהמשך, פרק י"ד. העולמות הם ירידה. י' א' ד' מהלך כל היש בנוי, הוא בנוי על יסוד התשובה. כל היש, כל ההיסטוריה, כל מה שקורה. למה? ההוויות מתגלות בתור ירידה מאלוקיות, לא למיעוט. למה? למעלה, בשמיים נמרומים. פתאום נפל הארץ. עולם קשה ומסובך. שהיא כמו השפלה. ומיטה נוראה. אשר כל הירידות שבעולם מדרגה לדרגה, מריבוי כישרון, וקניין למיעוט, וקניין למיעוט, כישרון וקניין לשבויה. יש הרבה ירידות בעולם, בכלכלה, בחיים, אבל זה ירידת הירידות. למה השם עשה את זה? זה מה הנושא שלנו. כל זה נעשה על פי המשקל העליון של שיטת הצדק, המשערת את משפט העבריות בטרף כל יציר נברא, ויש בחסד עליון שלה נבנה משום מידת הגבורה, כוחו וכוחו. אמנם ירידה זו על יסוד עלייה העליונה גנוז בה. ירידה, עלייה. בריאת העולמות, ירידה. תשובה, עלייה בחזרה. לכן התשובה היא אור קדום. עולם קדום. תשובה קדמה לעולם. העולם נברא נמוך, אבל נברא מראש בצורה שאוכל להתגבר. התינוק נברא פיצי, אבל בצורה מראש שיגדל. אותו דבר, העולם שלנו הוא שקוע בחומר, אבל הוא נברא בצורה כזאת שהוא יצא מזה. זה התשובה. למה השם ברא את האדם בעולם חומרי עם יצרים וכל זה? על פי המשקל העליון. לסוף חשבון, לגור בעולם החומרי. אבל אולי שקענו יותר מדי נמוך, לא נצא מזה? לא, משקל עליון. זה נמוך באופן מרבי עד הגבול שכבר לא נוכל לעלות. אם היה עוד קצת יותר נמוך, היה עבוד. הוא בדיוק הפסיק כמו שאפשרות לנו. לכן התשובה היא עולם קדום. אפשר לומר, כל ההיסטוריה זה תשובה. כל החיים זה תשובה. החיים של הפרט ושל האומה ושל העולם ושל ההוויה זה תשובה. סיפור של תשובה. רומן, סיפור של תשובה. וכיוון שכך, זו המשימה. אז הדבר הכי קטן מצטרף לחשבון גדול. אז לא צריך לזלזל. בפרוטה ועוד פרוטה. וגם לא לזלזל, וזה רעיונות, וזה... הוא מדבר מעל ראשי התלמידים. יכול להיות. אבל אתה צריך למצוא נקודת מגע. מגע. איפה ראינו בפסקה הקודמת? מה זה? נקודת מכשירים זה צד של מגע. אני יהודי פשוט, אפילו שקוע. למטה. הוא אומר דברים גדולים, הוא כותב דברים גדולים. אני יכול לתפוס את זה ולהתרומם בעולמי על ידי הדברים האלה. לא שכבר אני אהיה שם, אבל נקודת מגע. קצת אני יכול.
אדם הוא בא לבית הסוהר, נותן שיעור מהר"ל. איפה אתה, איפה בית סוהר, איפה מהר"ל. הגנב הזה, כיוון שהוא למעלה שמע מהר"ל, הוא רק לא יגנוב, הוא כבר לא יגנוב מאישה זקנה. הוא יגנוב מאישה עשירה. למה? עשינו משהו. נקודת מגע. אז אתה לומד ספרים על תשובה. יש דברים גדולים מדי, יש דברים קטנים מדי, יש דברים בדיוק מתנים. לך לכל. או שיש לך קשיים מאוד לעשות תשובה. תעשה מה שאתה יכול. סע, סע. צא לדרך, אל תתייאש. הייאוש זה הדבר הכי מסוכן. אדם הניח את הנשק לא הולך להיות. כשאדם מתייאש, היצר הרע יוצא לחופשה. הוא כבר לא צריך לעבוד. האדם עובד בשביל. הוא אומר לא הצליח, לא הצליח. לא הצלחתי עד עכשיו, לא הצליח. לא נכון. תמשיך, תמשיך. תראה. לא יכול להגיד לי. הכל מצטרף. תראה למטה, תראה למעלה. הכל מצטרף. אל תניח את הנשק. אבל יש הרבה עיכובים. תמשיך. זה סיפור. ההורים אמרו. החכם, הבן שלנו הוא הכי טוב, בן 19, אבל הוא חלש. הוא נשבר מכל הקשיים. אני אטפל. תשאיר אותו פה שלושה חודשים. אפשר לדעת את זה. אומנות לחימה. למה זה קשור לנושא? זה קשור. תחזור עוד שלושה חודשים. חוזרים עוד שלושה חודשים. אבא, אמא, סבא, סבתא, דוד, דודה. עומד החכם הסיני עם חליפה לבנה, חגורה שחורה. מולו הבחור. לא חליפה לבנה, חגורה לבנה. מתקרבי. תופס אותו החכם הסיני ביד, מביא אותו לרצפה. מנסה לקום, בועט בו יוצא. מנסה להתרומם, מושך לו את הראש, מכה אותו, מוריד אותו, שובר אותו, מכה אותו, לא נותן לו לקום. אחרי 50 פעם שהוא נפל, אומרת האמא, עצור, סתם שר בעלי חיים, בסדר, אני רוצה. אמרת שתעשה ממנו גיבור, גבר, שיודע להתגבר בזה סמרטוט, 50 פעם נפל על הפלת אותו. ומה חשבתם? שהוא שלומד שלושה חודשים הוא ינצח אותי שאני לומד 30 שנה? מה מחשבתם? זה נכון, הוא נפל 50 פעם, אבל החמצתם את העיקר. הוא קם 51 פעם והוא יודע שאני אפיל אותו, ובכל זאת הוא קם. הוא לא שוכב על הרצפה, הוא גיבור. הכל, ועוד פעם, עוד פעם, בסוף הוא ינצח. אז יש 24 דברים. תמשיך, תמשיך, תמשיך. כי זה תוכן החיים. אפשר להגדיר את החיים. תשובה. אפשר להגדיר אחרת, אפשר להגדיר שהחיים זה דבקות אלוקית. סילת ישרת, דבקות אלוקית. אותו דבר. הנפש באה מריבונו של עולם. צריך להחזיר אותה אל ריבונו של עולם. היא באה עם דביקות, נשברה דביקות, להדביק שוב את הדביקות. נו, מה? אותו דבר. אפשר לקרוא לזה תשובה, אפשר לקרוא לזה דביקות. דביקות חזרה למצב של תשובה. איך שאתה רוצה תקרא לזה. ולכן, לעולם לא יתייאש. להיאבק, להיאבק, להיאבק.
נופל, תחזור מחדש. רבי נחמן כותב, כל יום אני נופל, כל בוקר אני קם מחדש. כמובן לא להתבלבל. הנפילות של רבי נחמן, זה לא הנפילות שלנו. הנפילות שלו הם 1,000 קילומטר מעל העליות שלנו. אבל לא משנה. כפי מדרגתו, גם הוא נופל. נופל וקם, נופל וקם. שבעה ייפול, צדיק וקם. עד כאן היום, בעזרת השם.